ככה נראה חוט. אוקיי? אתם רואים שיש קונוס, יש בעצם חוט, שזה המוצר שהיום אנחנו נתנסה בו, וזה מוצר שהוא נספג לחלוטין. גם הקונוסים וגם החוט נספגים לגמרי, וזה בעצם נתן את הבוסט האדיר לטכנולוגיה, כי בעצם הטכניקה היא מדהימה. השיפור הכי ניכר שאפשר לקבל באמצעות חוטי סילואט זה לקווי לסת, זה פשוט שיפור מדהים. לפעמים השיפור עם הסילואט הוא אפילו יותר טוב ממה שעושים, מה שאנחנו מצליחים להשיג בניתוח. זה בעצם הוקטור זוויתי, זה זווית העבודה המרכזית של קו הלסת. אוקיי, זה הולך הנה והולך למעלה. זה נותן עיגון, זה נותן משיכה. אוקיי, אנחנו מתקדמים לאט לאט בטכניקת ההנחה, במורכבות, זה טכניקת יו. מה זה אומר יו? זה אומר שיש זרוע אחת שיורדת הנה, אתם רואים ששתי הזרועות הן לאותו כיוון. גבות זה יופי של דבר, כשאני עושה גבות אני עושה את זה ככה. אוקיי? ואז כאילו זה מושך את הגבה לכיוון ההוא, וזה מושך את הגבה לכיוון ההוא, וזה נותן יותר את הוקטור הצידי שהמטופלות שלנו מאוד מאוד אוהבות. וקטור נוסף של צוואר, שמאוד מאוד נחמד לעשות איתו, אוקיי? זה להכניס מפה, ללכת הצידה ועוד ללכת הצידה, ובעצם לפרוס את האור לצדדים. קיבלת פה תוצאה מהממת, באמת. פשוט מדהים, כל הכבוד. תראו איזה יופי של קו לסת היא קיבלה. שתדעו לכם שכדאי לכם פעם לבוא למרפאה של דוקטור שיין ודוקטור קליין. זה פשוט מרפאה שהיא בליגה הלאומית. כשאתה עושה שינויים מינורים בפנים, מה שנורא עזר זה לשים את התמונה שלה לפני, ועליה, בהנחה שצילמת באותם מרחקים והכל, להקרין את התמונה שלה אחרי. אתה ממש רואה שינוי בזוויות והכל.